התחלנו? אחלה. אז נמרוד, אתה ידעת שאנחנו עשינו סרט להורים? באמת? באמת. ואתה ידעת שבסרט שעשינו להורים יש דברים שבאמת קרו? באמת? נשבע לך, נמרוד. אבל רגע, איתי, אבל איך אותם הורים ידעו מה קרה באמת ומה קרה באמת? אני יודע. אנחנו נעשה להם סמל, שכל פעם שהם יראו אותו, הם ידעו מה קרה באמת. באמת? כן, נמרוד. סליחה. כן, אני מבטיח שזה יהיה טוב. אז הורים, שימו לב, כל פעם שאתם רואים את הסרט הזה, אתם תדעו שמשהו באמת קרה. סליחה. לא, באמת. באמת? לקבלת המפקד, קפ"ץ 22, מתח להקשב, 2-3. הקשב! בוקר טוב, קפ"ץ 22. בוקר טוב, המפקד! יש חסרים קים? כן, ניסן ועומר מאחרים וניר במרפאה. בסדר גמור. מישהו רוצה לספר משהו מעניין שהיה לו בסופש? אני המפקד. כן, מישל. אתה זוכר שאתה תמיד אומר לנו שאנחנו צריכים להיזהר מחטיפות, מתחנות אוטובוסים ודברים כאלה? אז בסופש חייזרים ניסו לחטוף אותי. דיווחת, מישל? לא דיווחתי, המפקד. זה לא בסדר, מישל. קודם כל, דבר כזה קורה, את צריכה לדווח, אוקיי? אבל יפה שאת מודיעה עכשיו, אנחנו נבדוק את הנושא. כמו שאתם יודעים, המצב הביטחוני קשה, וזה משפיע באופן ישיר על גזרות הניקיון שלנו. כמו כן, גזרות הניקיון השבוע הם מגורי הדו, 2 קומות, כולל שירותים. וזהו, 10 בכיתה, יש מבחן קשה, בהצלחה. טוב, בוקר טוב, אני חן ורמוס, אני פרמדיק, מוטס. אני המדריך הראשי שלכם, ובמהלך השנה וחודשיים הקרובים, למי שיזכה להישאר פה, אני אדריך אתכם על דברים נחמדים כאלה, מגוונים כמו היפוגליקמיה ו-drug related problems, כמו withdrawal או toxic. withdraw. כן, withdrawal. בנוסף, שימו לב לתמונת המסך היפה שלי, זה אני, כן, אני, עם הבן שלי. אנחנו צולמים ליד המסוק של מד"א, ואנחנו ככה, זה מים? מים, איפה הייתי? קבלת הסמלים, קפ"ץ 22, מתח להקשב, 2-3. הקשב! מי חסר קים? כל החדר שלו אומר. מה קרה? הם כנראה לא התעוררו. טוב.
טוב, צהריים טובים, קפ"ץ 22. בוקר טוב, הסמלת. טוב, בסוף הזמן, יישובים בכיתה, ח'. טוב, ניסן, בוא תעביר פק"לים. יאללה, כולם מצב 2. 1, 2, 3, 21, 22, 22, 22. טוב חבר'ה, אני מדבר על אפילפסיה, אז יש את האורה, לא משנה, זה משהו כזה בהתחלה. יש את הטוניק, יש את הקלוניק ויש את הטוניק-קלוניק. לא, מה פתאום, במצגת הקודמת היה כתוב שזה טוניק. ויש את הפוסט-טיקטה, אבל לא משנה, בסך הכל החולה יגיד לכם לא טוב לי, לא טוב לי, טוב שבאתם, לא טוב לי. אבל במצגת הקודמת היה כתוב שזה טוניק. נכון, עם האקספרס אבל שלו, יש הוא צודק. רצת לי את הפעד עד 6 שנים במות, אני לא תחוק, אתה יודעת כלום! תשמע, אתה יודעת חם פה! חם, אני אומר לך, חם! אני גר פה! לא יכולה להתחלתם! אקשן. קבלת המפקד האחרים ומתח להקשב, הקשב. יפה, נראה שניקיתם. נמרוד, כן, המפקד? איפה לא ניקיתה? ניקיתי? הכל. אתה בטוח נמרוד. אני בטוח ב100% המפקד. אוקיי, פה נראה לי נקי. נמרוד, כן, המפקד? למה לא ניקיתה מאחורי האוזניים של אבישי? סרסימן! סליחה, המפקד. טוב, אז אני גיא גונן. אז היום אנחנו נדבר על מצבי חירום נשימתיים ובפרט על המנגנון שנקרא תמרון היימליך, על שם מנשה היימליך. עכשיו, עבדכם הנאמן בזמנו עשה מחקר גדול על הדבר הזה בבאר שבע וגילה ומכאן השם. היום גם נדבר על הצורות השונות להיווצרות הקרצינומה הריאתית. פשוט נוצר את הקרצינומה מעצמה ממשקעי פיברין שנוצר ב-0.007% מהמקרים נימונה אולטרמיקרוסקופיק סיליקו-וולקנוקוניוסיס. נימונה אולטרמיקרוסקופיק סיליקו-וולקנוקוניוסיס. ומכיוון שאנחנו מיצינו את זה ועכשיו הבנתם הכל, נעבור ל-EKG. אין גלפי, אין QRS, אין קומפלקס. וואלה, גומד, מה, כאילו עשינו זכות דופק, עומד! ישראל אומר, וכרגיל צודק, אך אם תשימו לב פה, בליג V3 אתם תראו עלייה של כ2/3 מילימטר, מה שמצביע על הסינדרום הנדיר שידוע גם בשם גרבר-מינכהאוזן, או בשמו העממי יותר, סבתא חיה מתה. ולכן אותו אני חושב שמד"א ירצו, אם למישהו יש עוד משהו להוסיף. טוב, אז סייט ראש צבאי, נעבור לדגשים למה שהיה לנו השבוע, היה לנו... עכשיו, מפקד? כן, עדת? עכשיו רק כשתדבר יותר חזק, אנחנו לא שומעים פה כלום. בסדר גמור. אז כמו כן, הייתה לנו השבוע הרצאה על הכיס, שהיה מאוד מעניין. כמו כן היה קמ"ג. זהו, למישהו יש משהו להוסיף?
מפקד? כן, אבישי. אני פה יומיים! ירדתי 30 קילו! אני הולך לחדר האוכל, מסתכל על האוכל ואומר לעצמי, בן אדם! אני רעב! זה לא מצחיק! סמלים, יש לכם משהו להוסיף? טוב, קפ"ץ 22. יש לכם שבוע הבא מבחן מאוד קשה. אני מצפה שתשבו בסופש, תלמדו, תשקיעו, תלמדו הרבה, תהיו רציניים, אל תתנו לשום דבר להפריע לכם, לא אמא, לא אבא, לא חתול, ושיהיה סופש נעים. 10 דקות עליתם על א', כן בחוץ. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל